מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת בטבעת זו אני נשבעת לאהוב אותך ולדעת שאתה שלי לעולם. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אז קולקציית קלות חדשה הגיעה ולאו דווקא בצבעי לבן, והיא פשוט מהממת, צבעים כל כך יפים ועדינים לכל לקוחה, אגב לא רק לקלות. בסוף הסרטון צירפתי עוד שני צבעים חדשים ומטורפים לגייץ, אז יאללה בואו נתחיל. אז הצבע הראשון הוא בעצם ג'ל שקוף עם נצנצים, הוא נקרא With This Ring. איזה שמות מדליקים יש לגוונים. זה בעצם ג'ל שניתן לשים אותו על כל צבע שיש לכם, גם הלק ג'ל כמובן, והוא נותן כל כך יופי וזוהר לציפורן, אבל הוא עדין, זה לא גליטרים גסים, ואני מבטיחה שנחזור אליו לקראת סוף הסרטון, אני אוכל להראות לכם איך זה נראה. הצבע השני הוא צבע ניוד, אני כל כך אוהבת צבעי ניוד, יש לו תת גוון סגול, למרות שזה נראה קצת חום יותר במצלמה. אני, ברגע שאני רואה צבע ניוד, אני ישר קונה, כי זה כל כך כיף להתאים את הניודים שיש לכם בקולקציה לגוון אור של הלקוחה. יש המון גוונים של ניוד, יש ניוד ורוד, יש ניוד חום, יש גם ניוד לבן יותר. הניוד הזה מתאים לכל גוון, גם ללקוחה שגוון האור שלה בעיר או גוון האור שלה כהה, הוא כל כך כל כך יפה. אני עובדת איתו, כבר הספקתי לעבוד איתו הרבה יותר מכל הצבעים שיש בקולקציה, כמעט לכל לקוחה אני מורחת אותו. הצבע השלישי בקולקציה, I do. צבע כל כך יפה, זה ורוד בעיר, למרות שזה נראה יותר חזק במצלמה, הוא באפקט פנינה. תנסו לראות כי אני מורחת ואני רוצה להראות לכם את הגוון. הוא כל כך כל כך עדין, ובאפקט פנינה עושה אותו מאוד מאוד מיוחד. אני כמובן כל צבע עושה לכם סוואצ'ים שתוכלו לראות ככה את הגוונים על הטיפסים, למרות שעל הציפורן זה נראה הרבה יותר יפה מהטיפס. אגב, הסדרה הזאת היא מהקולקציה של הבאטר, הבאטר קרים, שמספיק שכבה אחת, גג שכבה וחצי שניים, לא יותר. כאן אני שמה כמויות קצת יותר גדולות, כי אם אתם שמות לב אני הופכת את הטיפס בלי למרוח טופ, ואז אתם יכולות לראות את הגוון איך הוא נראה. בדיוק ככה. תראו את האפקט של הפנינה, כמה הוא יפה וכמה הוא עדין. הגוון הבא בסדרה הוא גוון שהוא די מטעה, הוא בייבי פינק, הוא ורוד בעיר, אבל יש לו תת גוון סגול, אבל הוא צבע כמעט פסטלי הייתי אומרת, טיפה יותר חזק. כל הגוונים בכלל הם גוונים מאוד עדינים. הצבע הזה הוא בלי שימר, בלי פנינה, בלי נצנצים, צבע חלק רגיל, יש לו תת גוון סגול מהמם, מה שעושה אותו ורוד מאוד מיוחד. לפעמים במצלמה הצבעים לא אותו דבר כמו במציאות, אבל הצבע פשוט יפהפה, ורוד עם תת גוון סגול. הצבע הבא, Lady in Lace, זה ורוד בעיר, אבל פה יש לו שימר, יש לו טיפה נצנצים בגוונים של לבן וכסף, שזה הופך אותו מאוד מאוד מיוחד, נסיכותי, ממש לנסיכות, צבע מהמם. אתם יודעות, כל צבע שפתחתי אמרתי וואי איזה צבעים יפים הם אספו בקולקציה, תראו איזה יפה זה נראה. ומניסיון עם הגוון הזה שהתחלתי כבר לעבוד איתו עם לקוחות, שכבה אחת בנות, אתן לא צריכות יותר, וממש טיפה, והצבע אטום, אטום לחלוטין. הגוון הבא בקולקציה הוא גוון שהוא ורוד, אבל יש לו תת גוון כתום, מה שהופך אותו למאוד מיוחד, ואתן רואות שיש לו אפקט של שימר, הוא מאוד מאוד מבריק, הוא גוון פסטלי אבל הוא שימר. בקופסה זה נראה טיפה יותר כתום, אבל על הציפורן זה יותר בהיר.
וכמו שהבטחתי, אז אני מראה לכם את הגוון הראשון, שהוא נצנץ מאוד מאוד עדין, וכמעט שקפקף. אני לא הייתי משתמשת בזה ללקוחה, גם אף לקוחה שלי לא תרצה את הגוון הזה על הציפורן, אבל תראו איזה יפה זה נראה כששמים אותו על צבע. לא משנה איזה צבע, זה יכול להיות צבע ג'ל, זה יכול להיות לק ג'ל. הוא נותן לו סוג של הערה מאוד מאוד עדינה, כי הנצנצים כל כך גרוסים, דק ועדין. ומוכנות לזה? זה הצבעים שהבטחתי. תראו איזה צבע לקיץ. לא למות. אני נחנקתי שקיבלתי את הצבע הזה. זה הוורוד כל כך חזק, הוא נקרא hot pink. ממש וורוד. למי שאוהבת אצלכם את הוורוד החזק, המרקר, זה זה. זה פשוט זה. אליו אני תמיד מצרפת את הוורוד שיש לי בקולקציה, שניהם ביחד, פשוט שלמות. וזה הגוון השני, הוא כתום, כתום עם חלקיקים של אולטרה, זכוכית, משהו מדהים, ואתם לא מבינות כמה זה יפה על גוון שחור, לשים את זה על גוון שחור. יש לי כזה בקולקציה, כמו שאתן יכולות לראות, אבל בגוון אולטרה. והחברה כרגע יצאה עם הגוון הזה לקיץ. הוא פשוט מדהים. אני מצרפת אליו או את הגוון הזה, שהוא אדום כתום, או את הכתום הזה שראיתם בסרטון הקודם, אחד הגוונים שיצאו לקיץ. אני תמיד שמה את הגליטרים על צבע ג'ל. זה נראה הרבה יותר יפה והרבה יותר עמוק. זהו בנות, זאת בעצם קולקציית הקלות החדשה שהגיעה אליי. אני כל כך שמחתי לשתף אתכן בצבעים האלו. הם כל כך כל כך יפים, לאו דווקא לקלות. צבעים עדינים, צבעים פסטלים, אפילו השימרים בהם כל כך עדינים. אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח מאוד אם תפרגנו לו בלייק. ככה אני יודעת שאתן אוהבות סרטונים מהסוג הזה, ואני תמיד יעלה ואשתף אתכן בסרטונים כאלו. אז תודה שצפיתן, ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים.